שלום, קוראים לי עליזה. אני הגעתי בעקבות בעיה מאוד חמורה של פריצת דיסק. הגעתי לדוקטור טוויל. בהתחלה היו לי מאוד כאבים מאוד חזקים, לא יכולתי לשבת, לא יכולתי ללכת, לא יכולתי לשכב לראות טלוויזיה. כאבים חזקים זה לא לישון בלילה, זה ממש כאבים, הייתי הולכת אפילו בצורה של סימן שאלה. מרוב שהיו לי כאבים שלא הייתי הולכת ישר. היום בעקבות הטיפול המסור של דוקטור אריה טוויל, ברוך השם אני מתפקדת, חזרתי להליכה ואני רצה וחזרתי להליכה והכל בסדר, אני ממש מרגישה מעולה היום, ממליצה עליו ולצוות, לשירה ולאודליה המקסימות וכל הפקידות שלו, את מי ששכחתי. אני מאוד מרוצה, ממליצה בחום.